Моя кошка Шарлотта будет посрать на твое лицо, это будет косматика, хорошо? יאללה, אני איתכם, אלופים. יאללה, בוא איתנו. עכשיו אתה בא לבין אדם הבא? כן. בוא אליהם. לא, אני אביא לך עוד שנייה. אלופים! אליאור, איך היה? מאוד כיף. כן? חטלני, הדבר הכי טוב בעולם זה הדבר הכי גדול.